שלום לכם צופים יקרים. פרשתנו פרשת תרומה עוסקת בבניין משכן שבו הייתה שרתה השכינה. המשכן היה בית המקדש הנייד שליווה את עם ישראל מצאתם ממצרים ועד כניסתם לארץ ישראל. ואחד התפקידים היה להקים בית מקדש בירושלים בהר המוריה. זה היה לעתיד. בינתיים, ב-40 שנה הללו, עם ישראל הסתפקו במשכן שהיה עשוי מיריות וחומרי גלם מאוד מאוד משובחים, זהב, כסף, נחושת, והתורה בפרשתנו מפרטת כל כלי מהמשכן, מה היה אורכו, מה היה רוחבו ומאיזה חומרים הוא היה עשוי. כשהתורה מספרת על הארון, שהכוונה היא ארון הברית שבו שכנו לוחות הברית, שזה היה הכלי החשוב ביותר והקדוש ביותר שהיה לעם ישראל, ועשו ארון עצי שיטים. כך אומרת התורה. איך עשו את זה? לקחו 3 קופסאות. קופסה אחת רחבה, שהיא הייתה עשויה מזהב. קופסה צרה יותר, שאפשר להשחיל אותה לגדולה, הייתה מעץ. והקופסה השלישית, צרה יותר משתיהן, השלישית נכנסה והושחלה פנימה לאמצעית, ואז יצא, כשהסתכלת מלמעלה, ראית בעצם 3 פסים. זהב, בסנדוויץ' באמצע היה עץ, ועוד פעם זהב. כיסו את הכל בכפורת, המכסה, ועל הכפורת היו הקרובים שהם נושאים את כנפיהם כלפי מעלה ופרצופיהם כפני תינוק. וכשאתה מסתכל על כל המבנה היפה הזה, שארון הברית שבתוכו שכנו באופן מכובד לוחות הברית, אתה רואה רק זהב. היה בחוץ זהב, מחוצה מבפנים זהב. רק בסנדוויץ' בפנים שלא רואים, יש עצי שיטים. אז למה התורה מתעקשת לקרוא לכך עצי שיטים? תקרא לזה, ועשו ארון זהב, לא ארון עצי שיטים. למה להבליט את עצי שיטים? ובכלל, בשביל מה יצא להכניס את עצי שיטים בפנים כשלא רואים אותם? אתה רוצה להקל שזה לא יהיה עובי כל כך כבד של מתכת? תשאיר חלל ריק. יהיה עוד יותר קל, בשביל מה צריך להכניס את העץ אם לא רואים אותו? ראיתי רעיון שיש בו רלוונטיות לנו ביחסנו לתורה ולמצוות בדורנו. כי הזהב והעץ הם שותפים שאחד משלים את השני. אומר רבי שמשון רפאל הירש, יש בזהב שאין בעץ, ויש בעץ שאין בזהב. ומהו? הזהב יש לו כוח עמידה מאוד נצחי. זהב לא מפריע לו שום טמפרטורה, לא יהיה חם, יהיה קר, יהיה שלג. הוא נשאר זהב ולא מקבל חלודה. יש יהודים שחלפה תקופה קשה בימי חייהם בשואה. לפני שהם ברחו, שמו באיזשהו מחבוא באדמה את כל התכשיטים שלהם. חלפה המלחמה, והם ניצלו, באו לאותו מסתור, הוציאו את הזהב, חוץ מלנקות אותו מן הבוץ, לא היה צריך לעשות שום דבר. הוא נשאר זהב יפה ומצוחצח, לא מחליד, בכל תנאי מזג האוויר. הוא נשאר נצחי, יש לו כוח קיום מאוד מאוד עמוק וטוב. אבל יש לו חיסרון לזהב הזה, הוא לא יכול לצמוח. שים אותו באדמה, הוא לא יפרח ולא יוציא ענפים ולא יציץ שום פרח או פרי. הוא נשאר, שם את הזהב, תכשיט, טבעת באדמה, אחרי 50 שנה יישאר אותה טבעת. הוא לא יביא לך עוד טבעות. מה שאין כן לעץ, את היתרון שיש לזהב אין לעץ. אין לו קיום נצחי. עץ פה ושם מקבל איזושהי מחלה, הוא נובל ומת, ואז קורטים אותו. לעץ אין קיום לנצח. לעומת זאת, יש לעץ כוח של פריחה, צמיחה, שגשוג, התפתחות. היום הוא נטייה קטנה, ט"ו בשבט, עוד שנה הוא גדל, כבר הגזע שלו הולך ומתפתח, אחרי כמה שנים רואים עץ עם נוף, עם ענפים, עם עלים, עם פירות, תענוג, יש צל. זה הנטייה שנתת לפני כמה שנים. לזהב אין מה שיש לעץ,
ולעץ אין את הכוח הנצחי שיש לזהב. את שני המוסבנים הללו רצו בתורה ללמד את כל עולי הרגלים שבאו לראות את בית המקדש וכליו. כשמדובר על ארון הברית, רצו לבטא את הרעיון של התורה שנמצאת בפנים, לוחות הברית. כל הרעיון של התורה יש לה מסגרת. המסגרת היא מאוד מקובעת, היא מסגרת של זהב, כדי שאנחנו לא נבוא ונפרוץ אותה, ולא נוכל לשנות אותה, כי אנחנו לא רפורמים, אנחנו לא עושים את התורה שלנו למשהו שהוא שונה ממה שהיה בדורות הקודמים. אבל היא משתנית בכל אופן עם הזמן. בשעה שלא היה לנו אוקי טוקי, או שלא היה לנו מחשבים, אז את התורה שלא התמודדה עם בעיות של מחשבים. אבל היום ההלכה מתמודדת אם מותר לכתוב בשבת במחשב או לא. הנה עכשיו ראינו ברבנות הראשית לישראל על אפשרות להשגיח במקומות מסוימים באמצעות מצלמות וידאו, או במקומות מסוימים יש אפשרות לקחת מקרר שהופך במהלך השבת להיות תנור. אותו מקרר. הטכנולוגיה צועדת עם הזמן, וההלכה מתמודדת עם הטכנולוגיה החדשה. אנחנו צומחים. אנחנו יכולים להשתמש בכל מיני דברים שמותרים, אבל הכל במסגרת הזהב הקבוע והנצחי. כי אם נפרוץ את הזהב, ואם נשנה את התורה, זה לא מה שקיבלנו. יש כאלה תנועות בעם היהודי שלא שמרו בדבקות על התורה, אז הנכדים שלהם כבר לא נשארו יהודים. התחתנו עם גויות, פרצו את כל הסכר שהיה לנו, והשתנו כל הדברים. נדירים מזרמים מסוימים שהנכד או הנין נשאר יהודי. אנחנו צריכים לשמור על אותה גחלת שניתנה לנו. מסגרת של זהב, כן. יפה התורה שלנו, היא מוזהבת, היא משובחת ויוקרתית. בפנים יש הרבה דינמיקה של צמיחה, של התקדמות, של יחס, אבל הכל במסגרת השמירה הסטטית, כדי שנשמור על דתנו, תורתנו ואמונתנו, כי זוהי ייחודנו. שבת שלום.